סטילס זה לא רק תמונה, זה לעצור רגע בחיים של אנשים. הקורס הוא מתחלק בעצם לשני חלקים. החלק הראשון הוא חלק תיאורטי, שאנחנו לומדים את כל המונחים וכל ההגדרות שיש במצלמה. החלק השני הוא בעצם החלק המעשי. אנחנו יוצאים החוצה ומממשים את כל מה שלמדנו בתיאוריה, רואים איך זה עובד באמת מבחינת המצלמה ומבחינת הצלם, ואיך להגיע לתוצר הסופי שאנחנו בעצם צריכים. לדעתי חשוב ללמוד צילום סטילס, כי בעצם בעיתונות בעיקר משתמשים בה. עיתונות, טלוויזיה, ואתה חייב לדעת לצלם אם אתה רוצה שבעצם תתקבל. אתה לא רק מעבד בפוטושופ, אתה לא רק מכין את אותם דברים במחשב, אתה גם חייב לדעת לצלם. צילום סטילס מבחינתי זה דרך להסתכל על החיים, לבודד את מה שאני רוצה ולהגיד בדיוק את מה שאני מרגישה על ידי קומפוזיציה נכונה.